הכל קרה בדיוק באותו היום בו אף אחד לא היה מצפה שיקרה בו משהו מיוחד. בצד אחד של הרחוב, בוטיק הקצפת של רותי. היא אומרת שזה העתיד. של מה? אף אחד לא יודע. מעבר לכביש, חנות הפודינג של אבי. המתכון הסודי שלו, 60% קקאו, 40% פוטנציאל מבוזבז. לבוטיק כמעט אף אחד לא נכנס. אך רותי לא ויתרה על החלום. אבי בינתיים ניסה לשפר את המתכון. משימה קשה, במיוחד כשהקהל היחיד זאת אמא שלך. רותי הביטה החוצה, כמו בכל יום. לא כדי לראות אותו, רק לוודא שהוא עוד שם. ואבי? הוא בכלל לא הסתכל. כלומר, אלא אם כן היא פנתה לכיוון אחר. באותו היום ובדיוק באותו הזמן יצאו שניהם למשלוח. עניין של מזל, יד הגורל, במקרה שלנו, תפוז אחד שנפל מהסל והתגלגל, עד שברגע אחד, בו הזמן עמד מלכת, נפגשו בשמיים הפודינג והקצפת. כי יש שילובים שהם פשוט meant to be. כך ביום רגיל אך גורלי נולד המילקי, סיפור אהבה ישראלי.